שלום לך, יוני שניצר. שלום, מה העניינים? הכל בסדר? כיף. דיברנו כאן על כל מיני שינויים שאפשר לעשות בכדורגל הישראלי, אם ירו הוא, פרננדו ירו הוא המושיע שלנו. אני כבר יכול להגיד לך, אני מסכים עם פרימו. מה שפרימו התחיל לומר, א', הסיבה לשם... בדיוק, בואו נסביר למה אתה כאן. אתה בעצם חקרת את הכדורגל האוסטרלי, את המהפכה הגדולה שהם עשו שם. אתה אולי מציע, אפשר לעשות דבר דומה בכדורגל הישראלי. האמת, רציתי לכתוב תזה, זה היה תואר שני בבר אילן, על הסיבות התרבותיות לכישורה של ישראל בכדורגל. כיהודי ישראלי טוב זה הפריע לי, ואני רוצה לראות מה אפשר לעשות. המנחה אמר לי, תמצא מודל להצלחה. דרך אגב, ההרצאה הזאת על מונדיאל במדינה יהודית, האם זו אגדה, תהיה בכנס ערבה, בספיר, מקום מדהים, מכללה שרק... הערבה יכולה להציע עם מיטב הדוברים, זה כנס לא רק על יהדות, פוליטיקה, ממשל, דת. אז אתה מעביר הרצאה על המחקר שלך הזה על הכדורגל האוסטרלי. כן. עכשיו, אז אני מסכים עם פרימו, העניין של ירו זה מוקדם, זה לא הזמן עכשיו. עכשיו, המקרה שלי אני מסתכל על אוסטרלי, אני גם אוסטרלי במקור, אבל אני מסתכל שם. קל להסתכל על מדינות כמו ספרד, מדינות שמצליחות בכדורגל, ולומר, הנה, זאת ההשוואה, אבל זה לא נכון. אוסטרליה לדעתי היא ההשוואה הנכונה, מהסיבה הבאה, גם אצלם בשנות ה-70 נבחרת הכדורגל הגיעה למונדיאל פעם אחת, 130-40 שנה לא שומעים מהם, עד שהם מגיעים ב-2006, 2010, 2014. ואנחנו זוכרים שבשנות ה-80 נבחרת ישראל שיחקה נגדם במסגרת הבית האוקיאני, והיינו יריבים שווים סך הכל. נכון, אז מה קרה שמונדיאל אחר מונדיאל, לא רק זה, ניצחו את גביע אסיה ב-2015, דירוג פיפה היה מרשים מאוד, הכפילו את כמות האוהדים שם, עשו שם מהפכה אמיתית, אז מה עשו שם? אז איך האוסטרלים עשו את זה, בדיוק. ואנחנו לא. לא רק זה, ב-2002, בשנה שהייתה פה ועדת סטרשנוף, גם הם העלם את הקרופורד רפורט. כלומר, באותה שנה, אז יש לך אחלה קייס סטאדי לראות מה הם עשו, מה אנחנו עשינו ואיפה הם אנחנו היום. אתה רוצה לומר שבעוד שהמסקנות אצלנו, הוקמה אז ועדה ליישום המסקנות, נדמה לי, ועוד ועדה ועוד ועדה, זה נקבע בסופו של דבר? הרבה מוועדת סטרשנוב יושמה. כן. הבעיה היא הצורה, יש כאן שתי בעיות. בעיה ראשונה, זה הדרך שבה מיישמים את זה. כן, בעיה שנייה, וזו השאלה הגדולה, מה הבעיה כאן? מה השאלות שוועדת סטרשנוב לא שאלו והאוסטרלים שאלו? אז דבר, בוא באמת להתעסק בעצמנו כבר נמאס ולא רואים את האור. בואו נדבר על האוסטרלים. מה עשו? הקימו ב-2002 אוסטרלים את אותה ועדה לבדיקת הבעיות בכדורגל האוסטרלי. מה המסקנות היו ואיך יישמו? אוקיי, קצת רקע לפני זה, אוסטרליה היא מדינה שספורט זה קודש, זו דת. סתם ש... כבר בעיה ראשונה לגבינו, כן. זה, כן, כאן זה עבודה זרה, שם זה באמת דת. כן, ירח דבש שלי, אני לוקח את אשתי למשחק קריקט, 100,000 איש, קריקט זה 10 שעות, 5-5 ימים, אני אומר לאשתי, נהיה פה שעה, כמה שאת רוצה, אתם לא מאמינים לי, 10 שעות היא הייתה שם. זה קודש קדושים, האווירה שם, נשים, גברים, משהו מטורף. הספורט זה קודש, כן, ששואלים נשיא באוסטרליה ב-2005, ג'ון האוורד, מהו השיא של האוסטרליות? מה הוא עונה? To captain the Australian cricket team. שיא, כמו להיות הרמטכ"ל כאן. הספורט זה חשוב, אבל כדורגל אף פעם לא היה חשוב שם. למה? נכנס כמשחק שמשחקים מהגרים בני מהגרים. במאה הקודמת זה היה ההבדל של בין בריטים לאוסטרלים, ואז אחרי מלחמת העולם השנייה, אוסטרליה, מדינת מהגרים גדולה כמו ישראל, הרבה איטלקים, קרואטים, סלאבים, משחקים את המשחק עד שהם מקימים ליגה. עכשיו, בגלל שהיחידים שמשחקים כדורגל באוסטרליה בשנות ה-70 אל אירופאים, אז יש לכם קבוצות כמו סידני, קרואטיה, הפועל יוון. אוסטרלים, אנגלו-אוסטרלים, רוב האוסטרלים לא צופים בזה. לאט לאט מבינים, מגיעים לשנות ה-2000, יש את האולימפיאדה. כסף זה it's the world game, צריך להצליח בדבר הזה. מה עושים? האוסטרלים מתחילים לתצבן, ואז עושים משהו שכאן עד היום לא עשו, זאת הבעיה הראשונה. הממשלה מתערבת. עכשיו שמעתי מה שאמרת, הממשלה אי אפשר, זה שטויות. תמיד יש פתרונות. מה עשו שם? אמרו, זה לא הממשלה. לקחו את מר פרנק לאוי. מי זה פרנק לאוי? יהודי, שני הכי עשיר באוסטרליה, הוא לחם פה ב-48 במלחמת העצמאות, חובב כדורגל מטורף, בן אדם שמבין ביזנס. נתנו אותם... קוראים פה גם לכל מיני פוליטיקאים, לא? ודאי, יד ושם, לא, תורם לדברים טובים לעם היהודי. כן. אז הוא מגיע, הוא אומר, אין בעיה, אני מיישם את זה. לקחו כמו שם שופט, כמו סטרשנוב, מה צריך לעשות? המלצות דומות לסטרשנוב ולמבדל אחד. צריך להטמיע את התרבות שיש באוזי רולס פוטבול, בקריקט, בדברים האלה, זאת אומרת, התרבות של הווינריות, מה שנכון, להכניס את זה פנימה. השוואה לישראל זה כמו לקחת את למה הטובים לטייס, לקחת כמה אלופים לשעבר,
את מקימי ווייז, איך מכניסים את הדבר הזה לכאן. ועדת סטרשנוב לא מדברת על זה. עוד פעם, שוב, באותה אליגוריה שאתה משתמש בה, לייצר איזה אתוס סביב הכדורגל שבו הטובים הולכים לכדורגל, שבו זה כבוד להיות, זאת אומרת שאנשים האיכותיים הלכו לכדורגל. זו הדרך היחידה להצליח. זה מה שעשו. אבל איך עושים את זה? איך עשו את זה באוסטרליה? אוקיי, אז אוסטרליה למשל היום מי שמוביל את הליגה זה המנכ״ל של ליגת הרוגבי, שהיא מאוד מותאמת. אז א' זה לקחת אנשים עכשיו, התחילו לעשות את זה במנהלת. לוקחים אנשי עסקים מוצלחים, חסון, באום, אנשים שמבינים קצת בסדר גמור, אבל זה צריך לקרות עוד 10 שנים מהיום. וכאן זאת עוד בעיה שאין כאן long term planning. מה עשו שמה? אמרו א', אנחנו יודעים שהדוח שהולכים ליישם זה בשביל שבעוד 10 שנים, כלומר ב-2015, שזה היום, דאז 2005, ליישם דוח, להביא אותנו למקום שאנחנו מגיעים למונדיאל, ואז עוד 10 שנים נוכל לדבר על דוח, והם סיימו אותו, הם יישמו אותו עכשיו, How to win a World Cup. איך לזכות במונדיאל. איך לזכות, וזה עכשיו 120 עמודים שקיפות מלאה. אמרת זה בעניין, אבל חשיבה לטווח ארוך זאת המפתח, ולעמוד בתוכנית הזאת כמובן. נכון, אז איך עושים את זה? א' כל לוקחים חברות כמו מקינזי, כמו ארנסט ויאנג, חברות שמכירות ביזנס. אירו, כל הכבוד, אחלה שחקן, אהבתי לצפות פה כמו לצפות במייקל ג'ורדן, זה לא מקינזי. עכשיו, סתם כולו דוגמא. חברות ייעוץ פיננסיות כאמור שעוזרות ומייעצות ובונות תוכניות עבודה, תוכניות עסקיות עבור חברות אחר. כל דוגמא מהארץ שכולם מכירים, תגלית. פרויקט תגלית, אחלה פרויקט, מאות אלפי צעירים מסבירים בחו"ל. זה דרך אגב גם פרויקט שמכניס לממשלת ישראל דולר על כל שקל שהיא משקיעה. זה גם משהו לאנס ויאנג בדקו. פרויקט מוצלח. אנשים אבל לא יודעים שלפני שהקימו את תגלית, הייתי יועצו האישי של מנכ"ל תגלית, אז אני מכיר את זה בשנים הקודמות. מקינזי, חבר'ה ישבו בניו יורק במשך חצי שנה עד שנתיים, איך לתכנן את הפרויקט המוצלח הזה. זה לוקח זמן, זה לוקח מעורבות מאנשים שלא קשורים, לא בהתאחדות, לא בממשלה, אנשים שלא נוגעים בדבר. עם חברות ייעוץ הנכונות ולהטמיע את התרבות של הווינריות. ולהגיד long term, 10 שנים נביא לכך, עוד 10 שנים וככה. הם הצליחו לעשות את זה. אוקיי, okay, אז בנו מה, תוכנית עסקית, מודלים של עבודה, כן. על ידי נעזרו בחברות חיצוניות? כן, ארנסט ויאנג. כן, ואז מה עושים עם זה? מה הייתה התוכנית? אז שם הממשלה, לא כמו כאן, אומרת, זהו, לאוסטרליה ספורט זה קודש, זה חשוב, זה כמו ועדות חקירה של צה"ל. It's important, זה חשוב. שם זה הקודש של, של ועדה. ומה הם עשו? הם שינו את הליגה? ביטלו את הליגה. אז הייתה ליגה של קבוצות זרות, של סידני קרואיש, דברים כאלה, אוסטרליים לא באים. בהתחלה התחילו עם סנקציות. אם למשל אני קבוצה שיש לה שם או סממן אתני לא אוסטרלי, צריך להוריד את זה. מי שלא מיישם את זה, לא נמצא בליגה. זאת אומרת? זה מה שקבעו, זה מה שקבעו. אם ליגה שאסור בה זיהוי סממנים שאינם אוסטרליים, זה ממש כמו פשיסטי. כן. התפלא, זה מה שעשו. אוקיי. לא עבר, אז זה עבר בהתחלה, עוד כמה שנים זה חוזר, כי הרי מי בא למשחקים? רק אוהדים סלאבים. נכון. לאט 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 אומרים אוקיי. מה זה ביטלו את הליגה? אמרת ביטלו את הליגה. נכון, אז ב-2002-2003, מים הגיעו עד נפש, כל הסנקציות האלה לא עובדות. דרך אגב, השיא של הסנקציות זה היה לשנות את שיטת הניקוד במשחקים. מי הרי במעלה הדרגה? מי שמנסה אחר במשחקים? אמרו לא. שילבו בתוך שיטות הניקוד כמה אוהדים אנגלו-אוסטרליים הגיעו למשחקים. לא. מה? אתם לא מאמינים. זה נורא והיום. זה מה שעשו. אבל זה מה שעשו. זה לא חוקי, זה גם לא. אמרו ספורט, רוצים לנצח מונדיאל. זה לא יעבור בג"ץ. זה. כשמשהו חשוב, מוצאים דרך לעקוף. גם פה עושים את זה. בהכל. בסדר, אז ממשיכים, לא מצליחים, עד שאומרים בסדר, הממשלה לוקחת את המושכות לידיים, מביאה את פרנק לורי, צריך לבטל את הליגה, צריך לבטל את ההתאחדות, להקים גופים חדשים, בריאים. זאת אומרת, התייאשו מהניסיונות הקונבנציונליים המשונים? לא, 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 לא. בנו תוכנית שבה לאט לאט הטמיעו בתוך הליגה קבוצות אנגלו-אוסטרליות. על בסיס כמו ממסמך אשדוד, זאת אומרת קבוצות שהן לא הפועל מכבי המוכר והעבר וזה, אלא משהו חדש, מיתוג חדש, שיכול להגיע לכלל ה... קבוצות חדשות? כן. באו לביזנסמן, אמרו, אתה רוצה להקים עכשיו מלבן יונייטד, הם עשו פרנצ'ייזים, כמו בארצות הברית, כמו ב-NBA, כמו ב-NFL, ככה. אבל זה היה על בסיס אותה ליגה קיימת, או שביטלו את הליגה לעשות חדשה? אותה ליגה קיימת, ראו, זה לא עובד, סגרו, הקימו חדשה, מכרזים, פרנצ'ייזים. אבל בעצם אתה אומר שצריך לבטל את הפועל במכבי. לא, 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 זה לא מה שאני אומר. אני לא אומר, שוב, להקביל בצורה נכונה חכמה זה לומר, לראות קודם, מצאתי מדינה, כדאי ללמוד ממנה מה עשו.
אז החוכמה היא לראות אוקיי, איפה מה אני לוקח, מה אני לא, מה אני כן צריך, לא צריך. אני גר ברעננה, כן, הפועל רעננה. אולי מיתוגית זה כבר לא, זה כבר לא רלוונטי. אם אני רוצה אלפי אנשים שבשבת או בשבילי ביום ראשון יבואו לראות משחק, אולי הפועל באוסטרליה 50% נשים באים למשחקים של פוטבול אוסטרלי. איפה זה בארץ? מה זה הפועל? אז אולי צריך גם לשנות דברים מיתוגית, אני לא יודע, יכול להיות. צריך להסתכל על ההשוואה. אבל אם אצלנו באמת יש... אמרת, הפועל ומכבי יש שרידים פרה-היסטוריים לתרבות של מרכזים, שהפוליטיקה שלטה בתוך הכדורגל. לא האמינו שזה יקרה. אז לא, אני אומר, אם לעשות צעד אמיץ כזה, אולי זה באמת, זאת אומרת, זה נשמע פנטזיה, זה נשמע טוב מדי כדי להיות אמיתי. אם נסתם, זה לא יצליח לקרות פה בישראל לעולם שאתה... אבל מה שאתה אומר עכשיו, זה מה שאותו שדרן טלוויזיה אמר באוסטרליה במשך עשרות שנים, ועשו את זה. אז מה זה אי אפשר? אפשר. איזה שדרן טלוויזיה? איזה שדרן? איזה שדרן טלוויזיה? מקס סטיינברג, מי שאני אמצא לך... זאת אומרת, כולם היו נגד פסימים לגבי ה... איך אפשר? מה זה לבטל ליגה? אוסטרלים אמרו, זה כמו צהל. זה לשנות תפיסה תרבותית, וזה רק להחליט, וכאן העניין של להבין, אם במדינה יהודית, אם זה חשוב, איך הופכים את זה למשהו, ומשנים את זה שבאמת, כי בינתיים, הרי מה שרת התרבות ואולי ספורט, אני לא בטוח, זה טריק מיתוגי, להביא את אירו, זה לא... קצת יחד, קצת כותרות. נכון, וזה חבל, זה עצוב לי כישראלי, כיהודי, זה מאות אלפי יורו שקלים, על מה? על משהו שעוד איקס שנים נדבר על התוכנית שהייתה ונגנוז את זה. לא עדיף לתרום את זה, להביא את הכסף הזה למקינזי, שיקימו ועדה, תביאו את פרנק לוי לארץ. הוא היה באדם הזה, הוא עכשיו הפרקון של הפוטבול באוסטרליה, הוא יודע מה הוא עושה, תביאו אותו לפה, תזמיני את פרנק לוי. זאת אומרת שוב, אנחנו זורמים עם הפנטזיה. האגדה, אנחנו יודעים. האגדה, בסדר. מבטלים את הליגה, מבטלים את הקבוצות כפי שאנחנו מכירים אותן כיום, ומוכרים זיכיונות, כמו ב-NBA, זה קל לנו להתחבר לזה, ואומרים לכל קבוצה עסקית, כל אדם עשיר, אתה רוצה, הנה, אתה יכול להתחרות על הזכות לנהל ולהפעיל קבוצה בליגת העל הבאה, החדשה שתהיה, ובגלל שהעסק הזה, הדלק והמנוע שלו יהיו עסקיים בלבד, ולא פוליטיים או קומבינטורים או עסקנים, זה יסגשג ויצליח, אבל איפה החיבור האמוציונלי פה? אז הנה שוב, אתה עושה פוטנציאל, כי לישראלי זה קשה, לנו קשה להבין את זה, לא לעשות את הטעות של הכיבוי שרפות, לא להיות סופר טנקר של הכדורגל, לא. אני מדבר על הרעיון הכללי. אני אחזור שוב לדוגמה מאוסטרליה, יום הזיכרון באוסטרליה, אתם לא תאמינו, אתם יודעים מה עושים ביום הזיכרון? הולכים לפוטבול אוסטרלי. מאות אלפים הולכים למשחקי ספורט, למה? כי יש קשר ישיר בין יום הזיכרון והחללים, ככה מנצחים, ככה מקדשים את זה. אותו דבר מתנים בכדורגל, זה גם מה שיכול לקרות כאן, לא לדבר על אין צריך לבטל או לא, זה יותר לחשוב על, זה כמו המשטרה עכשיו, הביאו מפכ"ל, כן, דוגמה אז, אפשר לראות פה דמיון, שדרך אגב הוא כבר מיישם דברים, הוא בא מארגון מוצלח, שכל סטודנט רוצה, שמתעסק בתחום, רוצה לעבוד בשבק, אחלה עבודת סטודנט. משטרה נתפסת כמשהו אחר, אז הוא כבר עכשיו, נכון, כל הסיפור של המוקדי 100, מה הוא בא ואומר? נעשה משהו שאני מכיר מארגון בריא שמצליח, ומסטודנטים. זה בדיוק העניין. להביא אנשים שיודעים מה זה ווינרית, מה זה הצלחה עם התרבות שעובדת כאן בארץ, לא להיכנס ל... אז אם הם ביטלו, נבטל פה. The big picture. לא, ברור, אבל אם עדיין אתה מסתכל מתחת לתמונה הגדולה, יש גם צעדים שאתה... נכון, וצריך בשרת תרבות גדולה לקבל החלטה היסטורית ולהגיד, אני זאת שתעשה את השינוי הזה. מתן וינאי לא עשה את זה, לימור לבנת לא עשתה את זה, היא יכולה להחליט לעשות את זה במקום להביא את יר. היא יכולה אם רק היא רוצה, ואז היא תהיה בהיסטוריה. אתה עושה איזושהי פיגורה, אבל באמת, מנהיגותית, עם חזון, זה איפה שאתה לא מאוד... מנהיגות זה עניין של החלטה, זה לא... לא כאן. זה יכול להיות, אני אוהב בגדול. זה שביטלו את הפועל במכבי. את יודעת, הטלית שלי היא באדום שחור, זה הקבוצה שלי באוסטרליה. אני מחכה ליום שאני יכול להחליף את הטלית שלי לצבע של הקבוצה שלי פה. אני חי באגדות, מה לעשות? היה מאוד מעניין, אז ההרצאה כאמור היא ב... ב-18-19 בפברואר, בספיר, כנס לימוד ערבה, מיטב דוברים. יהיה כיף. יוני שניצר, תודה רבה לך. יהיה כיף, תודה רבה. אנחנו נעשה עכשיו הפסקת מוזיקה קצרה.